מקום יותר רגוע, הבוקר לפחות, בשייח' ג'ראח. חיים גולדיץ' כתבנו, בוקר טוב. כן, עטילה, בוקר טוב. אנחנו נמצאים כאן בשכונת שמעון הצדיק, שייח' ג'ראח, במזרח ירושלים, השכונה שהייתה, שבערה בעצם ביומיים שלושה האחרונים, מאז ליל יום שישי. היום האחרון, כפי שאתם רואים כאן מאחורי הלשכה של איתמר בן גביר, שקטה, רגועה, הוא עדיין לא הגיע לכאן בכלל. המון פעילים שהיו פה בימים הקודמים נעלמו. רגוע יחסית, גם היום האתמול, ביחס לימים שלפניו, היה מאוד רגוע. היה קצת עימותים, היה קצת אבנים מפה ומשם. תפסו, המשטרה עצרה שמונה חשודים במהלך היום הזה, גם יהודים וגם ערבים, גם יהודים שניסו לזרוק אבנים מאזור תחנת הרכבת בכביש בר לב לכיוון השכונה, וגם הפוך. בכל אופן, בינתיים המצב פה בשכונה נראה שמתחיל להירגע, למרות שלא ראינו הסדר. מעבר לכך, איתמר בן גביר, חבר הכנסת, הגיש הבוקר תלונה במשרדי מח"ש בירושלים כנגד השוטרים והקצינים שלטענתו תקפו אותו במהלך הפינוי בליל יום ראשון. אנחנו צופים שהתלונה הזאת לא תגיע למקום רחוק, אבל אנחנו נעדכן ונעקוב מה ההתפתחויות. בכל אופן, לגבי השכונה כאן, התושבים נראה שמתחילים לחזור לשגרתם, גם התושבים הערבים וגם היהודים. הבית של טל עצמו שנשרף נמצא בשמירה של כל מיני צעירים יהודים, בעיקר מהגבעות, שהגיעו להתנדב ולשמור כאן עליו. בכל אופן, הוא ומשפחתו עדיין לא מסוגלים להתגורר בבית, עדיין נזקק לעשות שיפוץ כדי להחזיר את המקום לקדמותו. החבית חומר נפץ הזאת שאנחנו בעצם ראינו כאן בימים האחרונים עלולה להתפוצץ עלינו ולהתפרץ גם בשבועות בהמשך. ממש בסמוך אליי יש פה בית משפחת סלם שאמור להתפנות בסוף החודש. הבית הזה יכול להעביר את השטח מחדש. כמובן שבהמשך הליכים משפטיים נוספים שקיימים גם יכולים לגרום פה להתלקחות. בנוגע לחבר הכנסת בן גביר, בינתיים הלשכה נשארת. אנחנו נמשיך ונעקוב אחר ההתפתחויות במידה ויהיו. המון תודה, חיים גולדיץ' על הדיווח הזה.